שלום, שמי איילת עקיבא, איילת המטיילת, אני מורה דרך מוסמכת, ואני רוצה להזמין אתכם לסיור וירטואלי שיערך בחיפה, לפינות החבויות והנסתרות של חיפה. זאת אומרת, זה לא סיור קלאסי של חיפה, אלא אל הפינות המיוחדות, כמו שאתם רואים ברקע מאחוריי, אל הבניין המיוחד הזה שנמצא בעיר התחתית בחיפה, עם סיפור היסטורי וארכיטקטוני. ומה עוד אנחנו צפויים לראות בסיור? אז קודם כל הסיור יצא מטיילת לואי לעיר התחתית, שם אנחנו נפגוש את הדברים לאורך הדרך. למשל, אנחנו נראה עבודות של אומנים, אומני רחוב ואחרים, פסיפסים, גרפיטי, ציורי רחוב, ונלמד על האנשים מאחורי היצירות. אנחנו נרד אל שוק תלפיות, אנחנו נחווה שם את המסעדנים, את אנשי הבסטות, את הרוכלים, נדבר קצת על ההיסטוריה של השוק, וגם נכיר אנשים מאוד מאוד מיוחדים שם. אבל הכי חשוב, אנחנו נדע איפה אפשר לשתות את הקפה הכי טוב בארץ. משם אנחנו נרד אל ואדי ניסנס המעניין, עם שלל הסיפורים והפינות הרומנטיות המיוחדות. למשל, אנחנו נכיר את היצירה הזאת, קפה הפוך, ואנחנו נבין לאן מובילה הדלת שנמצאת כאן בתמונה. אז אם סקרנתי אתכם, אתם מוזמנים להצטרף אליי אל הסיור, ולחוות יחד איתי את הפינות החבויות של חיפה. Welcome.